Mesela Okay. yani. Sen. Şimdi Yakup Daniel. Neyman. Ben de. ותודה על האפשרות. תודה לך. מה שאני עושה ב-30 השנים האחרונות זה איור כתבי יד. עכשיו, אני כתבתי את זה הקדמה על מנת להסביר לא את דרך עבודתי הטכנית, אלא את התפיסה שלי. ואחד בעיות שמדברים על הגדרות אומנותיות, שהן תמיד השוואתיות, וגם הן תלויות תרבות. אז תמיד אנחנו מגיעים לכל מיני מקומות שהגדרה גוררת הגדרה, והדברים הם זה. אז אני לא רוצה להיכנס לכל העניין הזה, אני רוצה לדבר על תפיסה שלי. מבחינתי אומנות היא שפה. שפה, אני אקריא ממה שכתבתי כי זה יותר נוח לי. שפה בה מבקש האומן להביע את אמירתו האישית במעשה. בין באופן פלסטי, בין באופן מילולי, צלילי, תנועתי, או כל דרך בה יקלט המסר לאדם שמנגד, דרך חושיו, ראייה, שמיעה, טעם, ריח, מישוש, מבחינתי גם טעם וריח זה אומנות. ככל שפה, אנחנו מתווכים את עצמנו דרך אותות, בדרך כלל מוסכמים, אך לאו דווקא. לדוגמה, ציור מופשט, מעביר למתבונן מאגד של צבע, טקסטורה, תנועה, ועשוי לתת למתבוננים שונים קריאה שונה מלך רוחו של היוצר. כאן במקום הזה מתקיימים שתי דיאלוגים, אחד בין היוצר ליצירתו, והשני בין המתבונן לקריאתו. האם קריאה שונה מכוונת היוצר היא החטאה? לא. החובת היוצר לתת את דעתו על העברת המסר בשפת המדיום בה הוא משתמש, אם זה בצליל, בצבע או עוד כתובה, תנועה, כל דבר. כשם שיוצר מביע דחפו והלך רוחו, ככה מתבונן נדחף באמצעות היצירה לשיח עם הלך רוחו האישי שלו. כשם שההשראה דוחפת את היוצר ליצור, ככה היצירה עשויה לגרום השראה למתבונן, אך הוא נשאר אדון לעצמו. לבחור האם הוא מקבל השראה או ההפך כיבוי. האם רוצה בחיבור או נדחה, אך זו יצירתו של המתבונן. אמירה אישית היא שיח מול תוכן פנימי או חיצוני. הייחודיות של אמירה היא הערך האישי, הייחודיות של האמירה האישית היא הערך הסגולי של מעשה האומנות לדעתי. ייחודיות זו כוללת בתוכה השפעות מהשפעות שונות, אשר השיח הפנימי מסנן, מרכיב ומסנחרן את אמירתו של האומן מכלל ההשפעות. זהו הערך המוסף שהוא מביא. מכאן האיכות נקבעת לפי רמת הזיקוק של ייחוד אמירתו וחוכמת תוכנה. אם לא כך הדבר, חלקו לא גדול ממכונת הדפוס, גם אם מתאים עם מדפיסה אומנות. עכשיו, כשאנחנו באים לדבר על אומנות יהודית, כז'אנר אומנותי, אנחנו מכתיעים את ההגדרות האלה, אלא אנחנו עוסקים בתרבות. וכאן, שביל הדק שאני רוצה להמחיש לכם, על ידי מדרש. מדרש שמספר מעשה ברבי חנינה בן דוסה, שראה בני עירו מעלים נדרים ונדבות לירושלים. נדרים ונדבות, אני אתאר לעצמי שאתם מבינים שזה קורבנות או ביקורים, או כל מיני דברים שקשורים בעיקר למזון. אמר, הכל מעלי לירושלים נדרים ונדבות,
ואני איני מעלה דבר. מה עשה? יצא למדברה של עירו, וראה שם אבן אחת. ושבבה וסיטתה ומרקה, ואמר, הרי הלילה עלותה לירושלים. ביקש לזכור לו פועלים, נזדמנו לו חמישה בני אדם. אמר להם, מעלין לי אבן זו לירושלים? אמרו לו, תן לנו חמישה סלעים ואנו מעלים אותה לירושלים. ביקש, תן להם ולא מצא בידו דבר. לשעי ניחם והלכו להם. זימן לו הקדוש ברוך חמישה מלאכים בדמות בני אדם. אמר להם, אתם מעלים לי אבן זו. אמרו לו, תן לנו חמישה סלעים ואנו מעלים לך אבנך לירושלים. ובלבד שתיתן ידך ואצבעך עמנו. נתן ידו ואצבעו עמהם ונמצאו עומדים בירושלים. ביקש לתן להם שכרן ולא מצען. נכנס ללשכת הגזית ושאל בשבילם, אמרו לו, דומה שמלאכה אשרת ולא את אבנך לירושלים. זה ממדרש קהלת. מה רבי חנינא בן דוסא שבני עירו מעלים נדרים ונדבות לירושלים והוא אינו מעלה דבר? מה היה חסר לו? האם החסר לו היה זכויות? האם תורה שלמד ולימד לא נחשבה לתיקון עולם? האם צדקנותו המופלגת לא השרתה שכינה בישראל? האם לא העיד עליו הקדוש ברוך הוא? אמר רב, בכל יום ויום בת קול יוצאת מהר חורב ואומרת, כל העולם כולו ניזונים בשביל חנינא בני. וחנינא בני די לו בקו חרובין מערב שבת לערב שבת. מה ראה רבי חנינא שמצא אבן ושבבה וסיטתה ומרקה ואמר הרי עליי לעלותה לירושלים? האם הסיבה שהיה אני? הרי היה יכול בקו הברוטות לעלות מתחת נדבה עשויה מסולת פלולה בשמן. וזה היה יוצא לו יותר זול מחמישה סלעים. וכך הוא היה מביא קורבן בדרך המקובלת. מדוע בחר להביא דווקא אבן? האם משום שראה ערך ביופי העצמי של האבן? המדרש לא מתאר את האבן, אלא רק כתוב, ראה שם אבן אחת. מה ייחודי במעשהו? שהוא שבבה וסיטתה ומרקה. זו האמירה האישית שלו. כנראה ראה בערך מוסף. מוסף מלהביא מנחת נדבה, מסולת ושמן. ייתכן, והערך שראה לאדם בערך שלו, אולי נזכבת מבינתנו. דבר אחד ודאי. לא שומעים. אביה, אביה, את יכולה רק לפתוח את ה... אני פשוט היה רעש, אז עשיתי מיוט אול, אז רק תפתחי את המיקרופון אצלכם. סליחה, פשוט היה רעש רקע. לא שומעים עדיין? או שכולם פשוט יסגרו את המיקרופונים? אוקיי. אוקיי. עכשיו שומעים? שומעים אותי עכשיו? כן. כן, שומעים. אז... החופש... היצירתי, הדרור המחשבתי הרגשי והחווייתי המאפיין ביטוי אמוני או אומנותי, נעמד אצל רבי חנינא מול ערכים אמוניים, אידאים, שהם מחוץ לו. הדיאלוג הפנימי שלו מולם יולד את המעשה המבטא ערכים אלו בתוכו וסינכרונם עם האידאה. לא נגדיר את מעשהו כמעשה אומן, בעל מלאכה. כן הוא מוסיף אבן בבניין בית המקדש. מאידך,
האם נגדיר זאת כדרור יצירתי? התשובה לדעתי היא כן. האם זו מאפיין של יצירות שכז'אנר אנחנו קוראים להם אומנות יהודית? מבחינתי התשובה היא לא. כשאנחנו מסתכלים על המקור של המקורות, בכלל מלאכה ואסתטיקה שנכנסים לתוך החומר, הפלסטי, כן? אז אנחנו הולכים לבצלל, ראית? כתוב בתורה, קראתי בשם בצלל בן רו בן חו למטה יהודה, והמלא אותו רוח אלוהים בחוכמה ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה. לחשוב מחשבות, לעשות בזהב ובכסף ובנחושת וכו'. התורה כותבת לחשוב מחשבות, זה כאילו הגדרה מאוד פתוחה, כאילו האומן בכלל, זאת אומרת, יכול להסתדר את הטוב מאוד, לחשוב מחשבות. אבל לא כוונת התורה שם לחשוב מחשבות, מה שכתוב כאן לחשוב מחשבות זה במובן החשבוני. והפסוק הבא כתוב, ובלב כל חכם נתתי חוכמה. זאת אומרת, החוכמה הזאת נקראת חוכמת לב. מצד אחד זה היכולת חשבונאית, אבל מצד שני זה חוכמת לב. זה גם משהו שאומן יכול להסתדר עם ההגדרה הזאת. אבל כאן יש דיוק בהמשך. לא לזוז מכל אשר ציוויתיך. את כל ההקדמה הזאת בעצם רציתי להביא לאותו שביל דק שבו רבי חנינה פועל. הוא לוקח אבן ומחליט שזה משהו שמבטא את הרצון שלו להביא לבית המקדש. ויש לזה גם עדיפות על פני נדבה לפי היכולת הכלכלית שלו. מכאן אני אדלג על עוד משהו בהקדמה בשביל לא לפתח את העניין מספיק. אנחנו נעבור לשיר השירים. שיר השירים, אתם רואים אותו עכשיו? שהוא עשוי כמו מגילה לכל האורך? רואים. כן, אוקיי. זו עבודה די נאיבית, שעשיתי קרוב לאחד העבודות הראשונות שלי, יש לה איזה 30 שנה. עכשיו, שיר השירים הזה בנוי, כרעיון שבא לבטא את מקומו של שיר השירים גם בתפיסה המשלית שלו וגם בתפיסה המעשית איפה הוא הופך לחלק מהסדר של החיים היהודיים. העניין המשלי ידוע לכולם, זה בעצם אליגוריה בין איש ואישה, בהשלכה ליחסים בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. אז אני לקחתי את המייצג של האיש והאישה בשתי הקצוות. החלק הראשון של העיגולים, שמסביבו יש מאויין כזה, הוא האישה. החלק האחרון הוא האיש. ואפילו הצבעים הם מאופיינים, זאת אומרת, במשולשים בקצוות, אתם רואים, זה אדומים וכאן זה כחולים. האיש והאישה מאופיינים על ידי זה של האישה,
גם עוד דבר, שיר השירים, בהרבה קהילות נוהגים לקרוא אותו בערב שבת. ערב שבת בכלל נקרא עת דודים. עונת תלמיד חכם, ערב שבת לערב שבת. זה הזמן שכאילו האהבה באה לידי ביטוי. אפילו השבת היא נקראת אותה מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לכנסת ישראל בהר סיני. המדרש אומר, מתנה טובה יש לי בית גנזיים ושבת שמה, והוא נותן להם את השבת בהר סיני. בין האיש והאישה, שהם בקצוות, יש לנו שישה עיגולים, שהם הטקסט של שיר השירים מחולק בתוכם, והעיגולים הכחולים במרכז של הכתב השחור, הם פסוק שכתוב, ישקני משקרות פיו, כי טובים דודייך מיין. מקיף את הכתב השחור, כתב אדום, שהוא מדבר על מה שאומרים לפני הקידוש, שלום עליכם, מלאכי השרת, על הדרך שכשאדם חוזר מהבית כנסת, אז מלאכי השרת מלווים אותו לביתו, והוא מגיע לביתו ועושה את הקידוש, לכן הצד השמאלי הקיצוני, זה העיגול של האיש, אז יש לנו שם את הקידוש, את האשת חיל, ואת הלכה דודי של קבלת שבת. עכשיו, אם אתם רואים כאן, יש כאן, מה? כן, אתם רואים, יש כאן מין כתם אדום שכתוב בתוכו שיר, כן? עם איזה אורנומנט עגול מתחתיו וכתב כחול מסביב. אתם רואים את זה? אוקיי, אז זה עשיתי כאילו נר, כן? אותם נרות שבת. עכשיו, יש שם שבע כאלה, שבעצם בכל אחד, האדום עם הזהב זה השלהבת. אז בכל אחד מהשלבות כתוב, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם, שזה שבע מילים, זה השבע נרות, זה השבת. עכשיו, הסימבולים של שיר השירים, הם הסימבולים הקלאסיים, זאת אומרת השושנים, כן? כי השושנה היא מסמלת את כנסת ישראל, בהרבה פסוקים היא באה לידי ביטוי. המצב הקלאסי של שכינה בישראל מסומלת בצורה של יונים, כן? ואותו מפריע לאותו חיבור, היצר הרע, זה שואלים קטנים מחבלים קרמים. והרימונים זה המצב השלם, מלאים מצוות כרימון. באופן הזה אני לוקח את כל האלמנטים, גם של הזמן וגם של האליגוריה וגם של השימוש בשיר השירים והזמן, ואת הכל בעצם אני אורז בחבילה אחת, והפסוק שבכחולים המרכזיים בפנים, שכתוב ישקן עם שיקות פיו, זה הסבר של הזוהר שכתוב בכל מהצד הימני ללמעלה, הולך במין פפיונים כאלה לכל האורך,
עד לצד השמאלי למטה, כשזה ההסבר של הזוהר לשיר השירים, לפסוק הזה, כשלמעשה בזוהר הזה כתוב את כל התוכן שדיברתי עליו, בצורה מדרשית, כמו שהזוהר עושה. יש שאלות על זה? או שנמשיך על? רק נשמח את המידות, אם אפשר לדעת, ואת הטכניקה. זה על קלף. המידות זה 2.60 מטר. וזה עשוי בצבעי, זה כמה סוגים של צבעים, זה טמפרה, זה גואה, זה מים, והכתב הצבעוני זה צבע שאני מכין מגואה שאני מוסיף לו אבקת גומי ערביק. זה על קלף. תודה. אם יש עוד שאלות, רגע, אתה מעדיף שנשאל עכשיו או בסוף את כל השאלות? מה שאתם רוצים. אוקיי. יש שאלות או שנמשיך? אוקיי. טוב, נמשיך ואז נשאל, נראה לי גם על תהליך היצירה זה מעניין. אוקיי. זה סגנון שונה לגמרי. אני עובד עם מספר אומנים, שבעצם אני, מי שמתכנן, מי שכותב, מי שעושה את הסקיצה, את הסקיצות, מי שאחראי לכל ההפקה, זה צייר בשם איליה גיפטר, צייר מוכשר מאוד, דווקא מהציירים שהולך להם. איתו עשיתי את האגדה הזאת בצורה די בין עבודות, כך שהיא לקחה הרבה זמן, היא לקחה את זה 4 שנים. ואת האגדה הזאת יש בה גם כן מין כשדיברתי על זה שהאומן בדרך כלל משתמש בסמלים מוכרים, ואם הם לא מוכרים, הוא צריך ליצור את הסמל בעצמו. הוא צריך ליצור את הסמל בשפה של המדיום איתה הוא עובד. איך אני יוצר סמל שהוא רוצה לתת לי העברת מסר? כשאני משתמש בצבע, אני יכול לעשות את זה בצורה מאוד קלה, כאו בהיר. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות משהו דרמטי, משהו עצוב, אני יכול להשתמש במשהו כאה. זאת אומרת, אני לא אעשה את זה בצבעים של צהוב ואדום, נכון? זה השפה של המדיום. עכשיו, אביה סדרה את האגדה כאן בצורה שאני לא יודע איך להעביר לכם את הסדר שבה זה הולך, אבל זה כאילו הולך מימין, משמאל, בקצה השמאלי, ללמטה, ואז זה עולה, זאת אומרת, צריכים לראות את זה בצורה כזאת של חתכים כאלה, מלמעלה למטה, מהקצה השמאלי, וזה הולך הלאה. אז אם אתם שמים לב שאחרי 4 הבנים, שזה בעמודה השנייה משמאל, אז אנחנו מגיעים עכשיו למין צבעוניות כזאת, שזה ההתחלה של היציאה ממצרים, זה חומים,
אחר כך שיש תיאור של הסבל במצרים, זה הופך לשחורים, והיציאה לארץ הופך שוב פעם לחומים, ואז זה הופך לצבעוניים. זה אחד הדרכים שבה קבעתי את את המקצב הצבעוני לזה. עכשיו, בהגדה הזאת יש עוד שתי אלמנטים שנורא רציתי להעביר. אני פעם נתתי הרצאה על ההגדה הזאת בצורה יותר מפורטת לבקשתו של פרופסור צבר בחוג שלו, ואני קראתי להרצאה מה סתם יום של חול עושה בהגדה של פסח. למה אני מתכוון? פסח, אם אנחנו מסתכלים, יש בה איזו תנועה גיאוגרפית. תנועה ממצרים לארץ ישראל, ותנועה בזמן, מגלות לגאולה, ומארץ ישראל לגאולה העתידית, המשיח. אני רציתי להמחיש את אותה תנועה. אז התנועה של מצרים היא בחומים, וכשזה מגיע לארץ לצבעוני, ואז כשזה מגיע לארץ אחרי ברכת לפני ברכת המזון ואחרי ברכת המזון, אז אני אתעכב על כמה תמונות. מכאן זה מתחיל, כן? כמה מעלות טובות למקום עלינו, אז אני מתחיל בעיר העתיקה, כן? ומאפיינים של העיר העתיקה. אתם רואים? זה כאילו בהמשך של העיר העתיקה. ואז אנחנו מגיעים לעיר החדשה. והתנועה הזאת היא בעצם, אני רוצה להמחיש את תנועת הזמן, כן? זאת אומרת, מישן לחדש, ישן וחדש לחלקים בזמן, וגם משהו שהוא כאילו נותן איזו הרגשה של בנייה חזרה לארץ, העיר העתיקה, הנה נבנית העיר החדשה, אתם רואים כאן בתמונה השמאלית, אפילו יש בחורה עם ג'ינס שמדבר בפלאפון, כן? וזה ממשיך עד סוף רחוב יפו, האלמנט הזה הבנוי מהראיות זה ממבנה שקרוב למחנה יהודה, עד לסוף ההגדה, לשנה הבאה בירושלים בנויה. התמונה הזאת עם המסעית, המערבל בטון, זה כשבנו את ממילה. אז זה התנועה בזמן, כן? עם כל התפיסה שיש כאן של חזרה לארץ, בנייה וזה. עכשיו, זה לא מקובל לערב את רחוב יפו ואת בחורה שמדברת בפלאפון בתוך הגדה לפסח, ומבחינתי זה המסר, או אחד המסרים שהגדה לפסח נותנת לנו. היא מדברת על ארבעה בנים, אחד מהם הוא רשע, אבל אם אנחנו מוצאים את הבן הרשע, אז ההגדה פסולה. בדיוק כמו שאנחנו, אם אנחנו מוצאים עוד מספר תורה, אז ספר פסול. זאת אומרת, אין לנו הגדה שלמה בלי הרשע. מקופל כאן איזו תפיסה שלי, שבעצם, אולי תפיסה קוקיסטית, קלאסית, של באיזשהו מקום היו צריכים, על מנת לחזור ולבנות את ארץ ישראל,
היו צריכים לעבור לתפיסה אמונית אחרת בגאולה. לא גאולה שמימית, אלא גאולה מעשית של בנייה. וזה בא לידי ביטוי ברעיון הכללי שרציתי להעביר כאן. עכשיו, אצל צבר דיברתי על זה שעה וחצי, אז צריך לכם אני עושה את זה בכמה דקות. אוקיי? מובן? אבל אולי אתם עובדים שאתה חוזר מתשובה, אז... לא, לא. טוב, נעבור ל... רגע, רגע, לגבי ההגדה הזאת, בעצם מי כתב את ה... בהגדה הקודמת? מה, קצת היה קשה להבין מה אתה עשית ומה הצייר... מה איליה... מה שאני עשיתי, עשיתי הכל. מה ש... מה שהצייר עושה זה למעשה, הוא מצייר מה שאני מבקש שהוא יצייר, אני, היות שגם חלק גדול מהאגדה הזאת היא על פי צילומים, כן, אז, אבל זה מה שאני עושה כל הזמן, זאת אומרת, בכל עבודה שלי אני, יש לי את ה... ציירים שאותם אני בוחר, כי יש להם מומחיות מסוימת בתחום מסוים. אוקיי? אפשר שאלה על ההגדה? כן. לקראת סוף ההגדה, בעצם כשחוזרים לארץ, מצויר בעצם את חומות ירושלים. כן. רק שהקשר שלהם לעם היהודי הוא מקרה לחלוטין, כי בעצם... הן אוטומניות. הייתי שמח דווקא לשמוע, זה מתקשר למשהו שאורנית הראתה לנו שבוע שעבר, לגבי כתובות ודברים ששמו בהם את הר הבית, בעצם את כיפת הסלע, למרות שאין שום קשר שם לעם היהודי. הייתי שמח לשמוע את התפיסה שלך על זה. יש שם ברקע גם מגדל דוד, גם מגדל דוד הוא אוטומני, אבל הקשר שלנו למקום הזה, הוא לא בעניין של אם זה אוטומני או לא אוטומני, החומות הן פחות או יותר בנויות על תווי החומה המקורי, כן? גם אגריפס חידש את בית המקדש השני, אז אנחנו לא הופכים את אגריפס למשיח בגלל זה, זאת אומרת, אותו מהות, ואותו מיקום, ואותו קידוש של מיקום, יש לנו הלכות מאוד מפורטות, שאתה לא יכול לאכול את הקורבן מחוץ לחומות, וכל הדברים האלה, כך שהאוטומנים עשו לנו שימור, וזה בסדר. עכשיו אני מצפה לראות, חוץ מהזרקורים ששמים על החומות, איזו התחדשות יותר מעניינת. נעבור לדף הזה. עכשיו, הדף הזה הוא, יש בו המון תוכן, שזה ייקח הרבה זמן בשביל לדבר עליו, אבל בעיקר הבאתי לכם אותו, כי אתם עוסקים באדריכלות, אז פשוט להראות לכם את הבנייה של דף. אתם רואים כרגע את הדף לפני הציור, רק עם הכתיבה ואת הדף אחרי. אתם רואים את זה? אוקיי. אז אני צריך לחשב את השטח, אבל זה לא מתחיל מזה, זה מתחיל מההתייחסות שלי לאחד הפסוקים שאני בוחר להתייחס אליו, במקרה הזה אני בחרתי להתייחס לפסוק ב' ממשלי שכתוב שם טוב יפיק רצון מהשם ואיש מזימות ירשיע. התפיסה הרגילה היא של אם אתה עושה טוב אתה זכאי לקבל טוב.
וזה מה שכתוב כאן בפסוק. טוב, הטוב שאתה עושה, יפיק רצון מהשם. ואיש מזימות ירשיע, ומי שהולך בצורה לא טובה, אז הוא... עכשיו, אני החלטתי בעקבות פרשנות של כמה מהמפרשים, שמתייחסים לעניין הזה של טוב, שמושך טוב בעקבות עשיית הטוב, והם הלכו לאיזה מדרש מאוד תמוע של, זה נקרא, יש סדרה של מדרשים של רבא בר בר חנה. המדרשים של רבא בר בר חנה הם משלים, או יותר נכון, מין חזיונות כאלה, נורא לא מציאותיים. באחד המדרשים האלה, הוא נפגש עם סוחר ערבי, והסוחר הערבי הזה, כנראה שיש לו איזה מין יכולות רוחניות, והוא מבקש ממנו, תראה לי את המקום שבו שמיים וארץ נושקים. והוא מראה לו את המקום הזה, הוא בעצם לוקח אותו מעל האטמוספירה, אל החלל, ומראה לו את אותו מקום של החיבור של שמיים וארץ. בשביל לא להאריך בדברים, אני רק אסתפק בזה ש יש שתי תפיסות שהגמרא דנה בהם. אחד, כמו שבא לידי ביטוי כאן, טוב יפיק רצון מהשם, שהטוב מושך רצון טוב מהשם, ואז יש חיים טובים. ותפיסה אחרת, שאומר רבא בגמרא, בני חיי ומזוני, לא במילתא, לא במילתא תליא, אלא במזלא תליא. זאת אומרת, בנים, זאת אומרת, המשכיות, משפחה, מזוני, פרנסה, חיים, אור חיים, זאת אומרת, אריכות ימים, זה לא תלוי אם אתה עושה טוב או לא עושה טוב, זה תלוי במזל. זאת אומרת, יכול להיות אדם שיש לו מזל, והוא יצליח, וזה לא משנה אם הוא יהיה טוב או רע. כן, זה שתי תפיסות מנוגדות, והם מקשרים את זה, המפרשים, לאותו מקום של נשיקת השמיים והארץ. עכשיו, אני כתבתי גם את המדרש וגם את המפרשים בקטע החום שאתם רואים כאן, ליד הכתב השחור. אבל אני רציתי לעשות את זה בצורה גם של עין. אז אתם רואים שבעצם הצורה שבה נמצא הציור היא בצורה של עין, בגלל שזה העניין של בוא תראה לי את המקום. עכשיו, התפיסה שהדברים לא תלויים בטוב, אלא תלויים במזל, היא תפיסה של מחזוריות, היא תפיסה של גלגל המזלות, כן? אם אתם רואים בדף לידו, כן, זה המזלות, שבתוך יש עיגול שכתוב את שתי הדעות, אחד טוב יפיק רצון מהשם, והשני זה אמירה של רבא שהדברים תלויים במזל, יש לנו את גלגל המזלות, ויש לו משהו שהוא מזכיר איזה מין חלל או משהו יותר אבסטרקטי, וכאן הבאתי את הקונחיות האלה של חתך
זהב, על מנת להראות שיש כאן מצד אחד סדר, מצד אחד אי סדר, זאת אומרת, כמו שהקוסמוס נראה לעתים כאוטי, לעתים הוא נראה מאוד מחזורי, וזה, המזלות ודאי שהן נראות מחזוריות, והפסוק ששמתי כאן בצד שמאל של הציור, הוא פסוק אחד שבעצם שברתי אותו לשתיים וכתבתי אותו בשתי כיוונים הפוכים. שוב פעם בשביל להראות את המחזוריות. הפסוק, אתם רואים אותו כתוב בכחול? את השמש לממשלת ביום ואת הירח לממשלת בלילה. שוב פעם, בשביל להראות את המחזוריות הזו. אוקיי, אבל מה שהבאתי את הדף הזה, בעצם בשביל להראות את התכנון, שהוא, כשאני מדבר על סינכרון של הדיאלוג של האומן מול התוכן, לזה אני מתכוון, זה ההמחשה של אותה רציתי להביא. אופן אחר של דיאלוג הוא אינטרפטציה. זאת אומרת, מה התוכן הוא ידוע, התוכן הוא ברור, אבל לך יש אמירה אישית. לקחתי את הדף הזה בשביל להמחיש את הדבר, הזה, זה דף שבמקור הוא עשוי בתוך ספר קהלת, אבל בתוך הספר קהלת אני השתמשתי דווקא בפרקי אבות. אז בעצם נתייחס אליו כדף של פרקי אבות. ומה שאני רוצה להתייחס זה למרכז של הדף, מה שאתם רואים כאן. המשנה בפרקי אבות כותבת, הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. דע מה למעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. האינטרפטציה האישית שאני רציתי לתת לדבר הזה, זה לא העין השמימית שרואה את כל מעשיך, ולא היומן השמימי שמתנהל על מעשיך, אלא ההתייחסות שלך אל עצמך. ולכן מה שאתם רואים כאן, שיש כאן שלוש חלונות, החלון העליון זה אדם, אם אתם שומעים לב, זה אותו פרצוף, זה אותו אדם, הוא מסתכל על עצמו מלמעלה, הוא מקשיב לעצמו, זאת אומרת, הוא קשוב לדו שיח הפנימי שלו, והוא כותב בספר, הוא מנהל את היומן של עצמו. עכשיו, במרכז האדם הזה, עם אוזניים, אני לא יודע כמה אפשר להגדיל, אבל בעצם יש בתוך המאזניים את אותו איש עצמו, שהוא בעצם שוקל את עצמו, ולאיש ששוקל את עצמו, בתוך האיש הקטן, יש עוד מאזניים שהם שוקלים את עצמם, זאת אומרת, אותו דגדוק לחפש את עצמי בפינות, להיות קשוב, להיות עם עצמי. מבחינתי, מי שלא עובר את אותו תהליך של לראות את עצמי, לבדוק את עצמי, לשמוע את עצמי, לכתוב את עצמי, אז אני חושב שהוא עוד לא יכול להגיע להסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. רק אחרי הדקדוק האישי הזה, אז רלוונטי להפנות את הדברים למעלה. מה?
טוב, מה זה? עכשיו אני רציתי לתת אינטרפטציה מסוג שונה, מסוג של תוכן, ודווקא כאן לא המצאתי ציור, אלא לקחתי תמונות והעתקתי, כי התוכן היה חשוב לי כאן. כשעשיתי את ספר קהלת, יש שם בפרק ת' שתי פסוקים. הפסוקים אומרים ככה, שבתי וראיתי תחת השמש, כי לא לקלים המרוץ, ולא לגיבורים המלחמה, וגם לא לחכמים לחם, וגם לא לנבונים עושר, וגם לא ליודעי חן, ליודעים חן, כי עת ופגע יקרה את כולם. כי גם לא ידע אדם את איתו, כדגים שנאחזים במצודה, במצודה רעה, וכציפורים אחוזות בפח, כאם יוקשים בני האדם לעת רעה כשתיפול עליהם פתאום. הפסוקים האלה, מכמה סיבות, נתנו לי את ההרגשה של שואה. אותו פח שבני אדם נלכדים להם פתאום לעת רעה כשתיפול עליהם פתאום. דגים שנאחזים במצודה הרעה. עת ופגע. יש כאן גם את הפתאומיות וגם את הרוע וגם את מין הרגשה של טרף. וגם את האינונות. זאת אומרת, שבתי וראיתי תחת השמש כי לא לקלים המרוץ ולא לגיבורים במלחמה. זאת אומרת, אנחנו לא היינו לא חכמים אז, גיבורים גם לא היינו, ובעצם לא היה לנו שום אפשרות לעמוד על נפשנו. אבל בתוך כל העולם הנוראי הזה, יש את ויקטור פרנקל שניסח את הדברים בצורה שבתוך אותו מוות יש חיים ואפשר לעבור את זה. ואני שבדרך כלל מתעסק עם טקסטים מקראיים, מצרף להם טקסטים מדרשיים, הפעם אני במקום מדרש פשוט ציטטתי מויקטור פרנקל. ויקטור פרנקל הוא פסיכולוג, הוא לא אדם דתי, אמנם המוצא שלו ממשפחה מאוד דתית, אבל גם הציטוט שהבאתי, אני חושב שזה אחד הציטוטים הכי נפוצים ברשת, הוא מתורגם, אני חושב, לכל שפה שיש, הוא ציטוט מאוד מרגש, אתם רוצים, אני אקרא לכם אותו, או שאתם מכירים אותו? מה? אנחנו שחיינו במחנות ריכוז, זוכרים את האנשים שהיו עוברים מצריף לצריף, כדי לעודד את רוחם של אחרים, כדי לפרוס לחם מפרוסת לחמם האחרונה. אולי הם היו מעטים, אך די בהם להוכיח כי אפשר ליטול מן האדם את הכל חוץ מדבר אחד, את האחרונה שבחירויות אנוש, לבחור את עמדתו במערכת נסיבות מסוימת, לעבור את דרכו, ותמיד היו הזדמנויות לבחירה, יום יום, שעה שעה, נקראת לחתוך הכרעות, הכרעות שקבעו, אם תיכנע או לא תיכנע,
לקוחות שאימו לשלול ממך את עצם ישותך, את חירותך הפנימית, שקבעו אם תהיה או לא תהיה כדור משחק בידי הנסיבות, אם תוותר לחירותך על הדרת כבודך ותתגדגל בדמות אסיר, האסיר הטיפוסי. צריכים היום לחדול מלשאול לפשר החיים, בתחת זאת לראות את עצמנו נשאלים על ידי החיים יום יום ושעה שעה, ועלינו להשיב, לא בדיבור ולא בירעור, אלא בפעולה נכונה ובהתנהגות נכונה. חיים פירושם בסופו של דבר נטילת אחריות למציאת התשובות, למציאת התשובה הנכונה על בעיותיו של האדם וקיום ותפקידים שהם מעמידים בלי ערף לפני כל יחיד ויחיד. תפקידים אלה, פשר החיים, שונים בכל אדם ואדם ובכל רגע ורגע. לפיכך, אי אפשר להגדיר את פשר החיים באופן כללי. עכשיו, מה אני עשיתי עם זה? לקחתי תמונות, חיפשתי תמונות שממחישים לי את אותה תפיסה שבתוך המוות הזה היה שם חיים. התמונה הראשונה, דרך אגב, הדפים צריכים להיות, השמאלי הוא צריך להיות במקום הימני. זאת אומרת, הדף הראשון הוא השמאלי, והדף השני זה הוא השני. מה התמונות שלקחתי? אתם רואים כאן, התמונה הראשונה זה בית כנסת. פרח לי השם של הבית כנסת, זה היה בית כנסת מאוד מפורסם, נדמה לי בווינה, בית כנסת יהודי. אתם רואים כאן חתן וכלה בתמונה השנייה, אתם רואים כמה בולט המגן דוד של הג'וד שיש לחתן, וכאן רבי עם ילדים של תלמוד תורה, שכולם עם המגן דוד, התלי הצהוב, שולחים. זה שלוש תמונות שאני בחרתי, בשביל להמחיש את מה שוויקטור פרנקל כותב. התמונה עם המסגרת התכלת, זו תמונה שמאוד מפורסמת, היא נמצאת ביד ושם. זו תמונה של עולים מיוון, ממש כשלקחו אותם מהמחנות, הם עדיין לבושים עם הפיג'מות של המחנה. והאיש שעומד בין שתי אנשים עם פיג'מות, זה אדם מההגנה, זה אונייה שההגנה שלך לאסוף תפליטים מתוך המחנות, והם קרובים לחופי הארץ ומחזיקים את הדגל. עכשיו, אנחנו נתייחס לביטוי היורי שנתתי לדבר. אני השתמשתי בשתי שורות של מגני דוד, שאם אתם שמים לב, יש בהם שינוי בצבעוניות. אחד הוא נורא ישראלי, זאת אומרת, הצבעים של הדגל, ויש בו איזה חיוניות, איזה כוח כזה. אפילו הצורה של המגן דוד, אם אתם מסתכלים על המגן דוד בצבע תכלת, הוא נורא, הוא נראה שהוא עשוי מאבן, והוא נראה כזה מין בנוי כזה, והצורה
דו-ממדית שעושה את זה כאילו תלת-ממדי, נותנת לו איזה מין עוצמה של כוח ובנייה, מול המגן דוד שהוא עשוי מאבן, ואני לקחתי אותו מתוך קבר יהודי, כן, באירופה. אתם רואים, זה שתי מגיני דוד עם מסר שונה לגמרי. כן, אחד, גם המגן דוד הזה שהוא בצבעוני, זה גם כן מתוך בית כנסת באירופה, שהיה שם, התקרה הייתה עם האורנומנט הזה של המגן דוד. אבל רק אם אתם מסתכלים על המגני דוד, אתם מבינים לגמרי גם את התקופות, וגם את המסר של התקופות, כן? וכשאני מצמיד את זה לציור, לתמונות, הציורים שלקחתי מתוך תמונות, יחד עם הקריאה של ויקטור פרנקל, אז מקבלים את, את המסר שרציתי למסור. כאן זה מתוך הפסוקים, כי לא לקלים המרוץ ולא לגיבורים המלחמה, ומצד שני הפסוק, כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה, זאת אומרת גם שלא מוצאים הרבה, אלא רק פרוסת לחם, אפשר בכוחך לחלק אותה עם הזולת, וזה נקרא חיים. עכשיו, זה כבר יהיה יותר מדי כאילו שואה, אבל זה דף שכרגע אני עובד עליו, ותסתכלו קצת בדף ותגידו לי אם אתם זהים מקומות כאן. אז ככה, זה, אתם רואים את החץ, זה עם הפסי רכבת, זה הכניסה לאושוויץ. למעלה מזה, זה בית המשפט בנירנברג. בנירנברג קרו שתי דברים. אחד, חוקי הגזע שם נוסחו, ובנירנברג, בבניין הזה, שזה בית המשפט בנירנברג, נידונו גם פושע המלחמה הנאצים, שעשר מתוכם נטלו. הטליין האורגינלי, אותו סמל אמריקאי שהוציא את הטליה לפועל, זה האיש, זה התמונה שלו. ופה בצד ימין יש לנו שתי דברים. אחד, זה הספר של חוקי נירנברג, והשני זה הסמל של הטריבונל הבינלאומי הצבאי של בית המשפט בנירנברג. עכשיו, כל הסיפור הזה הוא ערוץ כאן בחבילה הזאת של הציור הזה. מה שרואים כאן מסביב זה דמויות שאיכשהו נותנות הרגשה של אותם אלה שעלו לשמיים. אוקיי? הדף הזה יהיה חלק ממשהו גדול או שהוא עומד בפני עצמו? זה חלק מספר משלי. כתוב, הפסוקים שגרמו לי לעשות את זה הם אלה. הצל לקוחים למוות, ומתאים לארג אם תחסוך. כי תאמר, אין לא ידענו, הלא זה תוכן ליבות. הוא יבין ונוצר נפשך הוא ידע, והשיב לאדם כפועלו. המדובר באנשים ששפכו דם, ולא הצילו, או לא הצילו משפיכות דמים, אך לא מודים באשמתם בטענה שלא ידענו, וכך אומרים המפרשים, כי תאמר, כי תכחש לומר, אין לא ידענו אם לקוחים הם על המוות,
ואת האמירה הזאת השתמשו בה, חוץ מהגרמנים, כולם השתמשו בה. דרך אגב, מה שהולך להיות מצויר מסביב לתמונה הזאת, זה הרבה דגלים של הרבה אומות, שהשתמשו באמירה הזאת, לא ידענו. משפט זה הזכיר לי את כל אלה שהיה בכוחם להציל את היהודים בזמן השואה, שתקו ולא עשו דבר. כסמל המייצג בצורה קיצונית התנהגות בזויה זו עם משפטי נירנברג, בו כל הנאשמים כפו באשמתם. וכך מפרש המלבים, כי תאמר אין לו ידענו זה, ואם תאמר בצורה המתלאה שלא ידעת שהם לקוחים למוות, או שלא ידעת שיש ביכולתך להציל, גם אם תצדק בזה לפני האנשים, זאת אומרת לפני בית המשפט שלא יוכל, לא יוכל להוכיח, אפילו אם תצדק, הלא השם הוא תוכן ליבות, הוא מבין מחשבות לב, ויותר מזה, מצד שהוא נוצר נפשך הוא ידע, כי מעשיך כתובים ומצוירים על לוח נפשך, והוא ישיב לאדם כפועלו. וזה מה שאנחנו רואים כאן. באותו מקום שחוקקו חוקי הגזע, והוחלט על ההשמדה, באותו מקום הם נתלו. זהו. תודה רבה, אז קודם כל זה היה מרתק, ותכף נשאל גם שאלות. אני גם מפנה לאתר שלך, שיש בו עוד דוגמאות, אז מי שרוצה לראות... האתר שלי, תראי, בתכלס מישהו עשה לי את האתר הזה, אבל אני לא משתמש כל כך, הוא לא פעיל, הוא גם לא מכיל הרבה. אבל רואים, אפשר לראות עוד דוגמאות, אם מישהו רוצה לראות עוד עבודות. אז אם יש לכם שאלות, אם אני אשמח לשמוע, כולנו נשמח. אני אשמח קצת לקבל מידע על תהליך היצירה שלך. בהתחלה ציינת, כאילו ראיתי עכשיו איזושהי סקיצה, אם אני לא טועה, זה היה נראה על נייר, זה לא על הקלף? לא, לא, הכל על קלף. הכל על קלף, ובעצם למדת... חוץ מהאגדה שהיא עשויה על נייר פבריאנו אונו, זה נראה מאוד יוקרתי ומאוד עבה, זה נייר איטלקי, שם השימוש של הצייר זה לא צבעי מים, זה דיו, זה דיו שמשיגים את הגוונים שלו על ידי דילולים, הוא מאוד קשה לעבודה, אבל האפקט שלו הוא אחר לגמרי מצבעי מים. ובעצם מה חשוב לך בתהליך היצירה, מבחינת הגיית הרעיון, נראה שנעשה מחקר ורצון בעצם כמו לשתול רמזים כאלו ואחרים, או סמליות כזו, מה חשוב לך, איך אתה כאילו מתרגם את זה לחומריות, איך אתה מתרגם את זה לתהליך עבודה שלך? אני חושב שזה מה שהראיתי כאן, וזה בעצם מה שחשוב לי. כשדיברתי עם מה זה אמנות, אז מבחינתי הייחודיות של האמירה, זה מעשה האמנות. וכש... אני מגדיר את זה בצורה הזאת, אני לא נופל לשום קטגוריה של הגדרות אומנותיות. אני מדבר על היוצר והיצירה, על הדיאלוג האישי של היוצר עם התוכן שאליו הוא מכוון. כשמדברים על כתבי יד יהודיים, אני חושב שהסיפור קצת שונה. כי הסימבולים שם בדרך כלל הם נורא מוכרים, עד כמה שאני יודע, למשל, אגדת הציפורים, ובשביל לפתור להם איזה בעיה,
של דמות אדם, או סימבולים של של שואל וארנבת שרוצים אחד אחרי השני, או דברים כאלה. אני לא מסתפק בזה, אני למעשה יוצר דיאלוג עם הטקסטים. וזה מה שחשוב לי. אבל לצורך הדיאלוג, בוא נאמר, אתה מתחיל מהחלטה שאתה נגיד עובד על קהלת. אבל מה תהליך המחקר? הוא קודם כל קריאה, הוא קודם כל ויזואליה, או לרעיון חזותי, או קודם כל מדרשים ולימוד לעומק ופרשנויות, ורק אחר כך אתה יכול, אולי אי אפשר להצביע על איזשהו תהליך מוגדר, אבל נשמח קצת לשמוע על זה. כל מה שאמרת, אבל בערבוביה. זה כמו הבדיחה הזאת שבא מלצר בחתונה ושואל אותך מה אתה רוצה, שניצל, פרגית או זה, אז אתה אומר לא משנה הסדר, תשים. אוקיי, אז אבל לי יש תהליך מכל הכיוונים אתה אומר, אוקיי. אני רציתי גם לשאול על קהל היעד, בעצם היצירות האלה נקנות, אתה... הן מוזמנות מראש, איך עובד הקשר שלך עם הקהל? טוב, זה חלק טרגי קצת, בגלל שהיצירות האלה זה, הן מוזמנות מראש. אני חושב שחוץ מהאגדה אמיליה, כל מה שעשיתי, עשיתי בהזמנות מראש. כי הדברים האלה נורא יקרים, תבין, משך זמן על ספר כזה, זה לפעמים כמה שנים, ובעבודה יומיומית, זאת אומרת, כאילו אתה עובד. והטרגדיה היא שרק מספר אנשים קטן יכול להזמין דברים כאלה, וזה יותר קטן, כי גם אלה שיש להם את האפשרות, הם לא... מחוברים לדברים. אז הספנים כאלה הם מאוד מעטים, וזה עכשיו, להדפיס אותם, ואז יש נגישות יותר גבוהה, גם כאן העניין המסחרי מאוד מתערב, כי יש שתי אופנים לעשות, הדפסים. אחד, מה שנקרא mass production, שזה דפוס offset, שהוא די מוריד את האיכות האומנותית, ויש אפשרות של לעשות מה שהיה פעם דפוס משי, שזה מאוד נאמן למקור, אז היום יש לנו את זה בצורה דיגיטלית, על ידי מדפסות, שזה אפילו עוד יותר איכותי מדפוס משי. עכשיו, mass production, זאת אומרת בהפקה של דפוס offset, זה עניין של, שאתה צריך לעשות את הדפסות בכמות גדולה, ואז זה עניין של שיווק וכל הדברים האלה. אני, אין לי את ה, לא את הראש ולא את האישיות לזה, זאת אומרת להתעסק במסחר בעצם. מה שכן, הפקות בדפוס דיגיטלי, במדפסות, את זה כן אני עושה, בעצם לא אני עושה, אלא אני נותן רשות לעשות לגלריה שנמצאת במלון מצודת דוד, אבל ההפקות האלה הן גם נורא נורא יקרות, אז לכן כל עותק עולה כמה אלפי דולרים. אוקיי, אבל מתוך זה בעצם הקהל, הרי כמו שהצגת לנו את, ה,
חלק קטן מתוך שפע הסימבוליקה והמשמעויות שיש בתוך היצירה, איך אתה מתווך אותה לקהל, את הפרשנות הזאת? האם חשוב לך שהקהל... אז זהו, אין לי קהל. בעצם... לא, אבל נגיד אפילו כשאתה מוציא ספר כזה, גם בסוף מישהו קונה אותו, אתה מוסיף לו מבוא, אתה מוסיף מקרא? לא. לא, כי גם בהוצאות הקטנות האלה, למשל, כשמדפיסים אגדה לפסח, אז זה יוצא במספר מאוד קטן של עותקים, 36 עותקים, דברים כאלה. אז שוב פעם, אנשים, אספנים קונים את הדברים האלה. עכשיו, אני כמעט לא ראיתי אספן ששואל, זה באיזשהו מקום הוא, כאילו, הערך המקורי, כאילו, הם לא תמיד אנשים עמוקים, אבל למזלי, הספן שאני עושה עבורו את משלי וכהלת, ובעזרת השם גם שיר השירים בהמשך, הוא דווקא כן אדם מלומד, הוא גם למד בישיבת שלבים בארץ, הוא אמריקאי מלוס אנג'לס, אז אותו אני משתף, אני לא רק משתף, אני גם כותב את ההסברים ואת כל האינטרפטציות שלי. אז אפשר לקחת את המיילים האלה וממש להפוך אותם לספר. ברור, זה נשמע שזה מתבקש, אבל... כן, אבל מישהו צריך לעשות את זה. את יודעת, פעם עשיתי ספר תהילים, לאספן שקראו לו ישראל פרי, הוא כבר נפטר. ישראל פרי, זה היה אספן שאני חושב שלמוזיאון ישראל אין את הכמויות שהיה לו. כשעשיתי לו את התהילים, אז הוא רצה את ההסברים, כי באותם תהילים אני הוספתי המון קטעים רק מהזוהר. זאת אומרת, פרשנות של הזוהר לתהילים. בכל מיני צורות איקונוגרפיות. והוא ביקש שיהיה ספר מלווה עם הסברים, ואמרתי לו שאני לא בנוי לעשות את העבודה הזאת, אבל בוא ניקח מישהו, מישהי מקצועית שזה התחום שלה. אז פרופסור צבר הכיר לנו אז דוקטורנטית שקראו לה מירי רויטר, שהמשפחה שלה שונה מאז, והיא עשתה עבודה של 100 עמודים על הספר תהילים, אבל מה שקרה שהעבודה הזאת הייתה מאוד טכנית, את יודעת, מין כמו ש... אני יודע, חוקרים לכתבי יד, אז הם מתארים את מה שיש בדף, אבל אני מכניס תכנים נוספים שלא מופיעים בהיסטוריה הזאת, והגברת היא לא ידעה כל כך לפענח אותה, ולי לא היה את הסבלנות לתת לה הסבר על כל דבר. אז זה מין 100 עמודים כאלה שנראים כמו הקטלוגים של סודביז, שהם מתארים לך קצת בצורה אינסטרומנטלית מה שיש שם. חבל, כן. ונגיד בפרויקטים כמו הביאנלה לאומנות יהודית, הביאנלה לירושלים, או דברים עכשוויים כאלה, אתה... הם פונים אליך, אתה רוצה להציג בכלא דברים? אני נורא אנונימי. כן, אני יודעת. אבל זה נשאר, אוקיי, צריך נראה שמישהו... בית הדפוס שעושה את ההוצאות האלה הדיגיטליות, אז פעם
הוא הציג בעריד הספרים הבינלאומי, את העבודות שלו. אז באתי לבקר פעם, באותו זמן, אז הוא גם יראה את הדברים שלי. והוא אומר לי, תשמע, תעמוד כאן כמה דקות, רק שאנשים יראו. אז אנשים עברו והוא אומר להם, זה האומן. אז הם שואלים, וזה, ואז הם שואלים את המחיר, ואז אומרים, תשמע, אם תעשו את זה פעם בהוצאה כזאת וזה, אז זה, זה. אבל זה התעסקות, זה התעסקות שאני לא בנוי אליה. אוקיי, זה דילמה, צריך באמת... איך זה מסתדר עם הסיזיפיות המאוד גדולה של העשייה של דבר כזה? הרי כאילו אתה יכול לשבת ובדוגמה הכי פשוטה נגיד להייר לימונים על שנים, על גבי שנים, ואז בעצם לא, יש איזה מחסום מסוגלות כזה לבוא וליצוק לעולם, תראו איזה דבר קשה ומושקע וגדול עשיתי. כנראה שנולדתי עם דפקט בעניין הזה של המוטיבציה הזו. יש לי המון סיפוק מהדיאלוג עם עצמי. אז יש כאן ילדה אחת שכועסת עליי הרבה שנים כבר לעניין הזה, אבל היא לא הצליחה להביא את זה לכדי מעשה. פעם חשבה לעשות את זה בעצמה. נכון, נו, למה לא? את הדרכלית. אוקיי, אז אנחנו נחשוב, אולי יש לנו איזה רעיונות. עוד שאלות, דרך אגב, מהסטודנטים? יש שני שאלות. א', למדת כתיבת סתם, כי אתה בעצם מתעסק בזה. כן, אבל טוב, זה דבר שבאמת אינפורמטיבית הוא חשוב. אני לא באתי, לא מעולם דתי, ולמדתי אומנות מגיל קטן. נולדתי ביפו, לא רחוב יפו, העיר יפו, ואז יפו הייתה, יפו עתיקה הייתה המרכז האומנותי, והיה שם חוג של העירייה, של כאילו ילדים שבחרו מבתי ספר, לתת להם איזה חוג מיוחד, זאת אומרת, כאילו בחרו, סיננו, זה, אז אחר כך אני למדתי באבני, ואני כילד הייתי, זאת אומרת, אומנות, זה היה מבחינתי דבר שתמיד תפסתי את עצמי, כי הולך להתעסק איתו, אני הייתי הולך למוזיאון תל אביב, המון, והייתי הולך לבד, כי... לא היה לי כל כך חברים שכאילו באותו ראש, אבל תמיד תפסתי את עצמי בעניין הזה, כך שהתפיסה האומנותית, השכלה האומנותית, לדבר על אומנות, זה לא בא מהעולם הדתי. מה שאתם רואים כאן זה השילוב של אותה רכישה שהתחילה בגיל 20, שהתוודעתי ליהדות. זה בא כחלק לשאלה השנייה שרציתי לשאול, איפה בעצם התחלת להתעסק באומנות עם החיבור של טקסטים יהודיים מול טרגדיות יהודיות? זה התחיל בצורה למען האמת די אינטואיטיבית. כשהתחתנתי, אז צריך גם לפרנס, אז למדתי להיות סופר סתם, כי הכרתי את היכולות הידניות שלי, וחשבתי שזה היה התשובה המיידית. אבל לשלב את זה עם ציור, זה דבר שהיה לי ברור שהוא נכון לי לעשות, והיה לי ברור שזה נעשה, זה יכול להמשיך להיעשות. אז
יש לי חבר שקוראים לו ישראל הרשברג, אם אתם שמעתם את השם הזה, הוא צייר מאוד גדול, אבל גם אשתו ציירת לא פחות ממנו. והחלטתי יחד עם יעל הרשברג, שאנחנו נעשה דף של אגדה לפסח, וננסה למצוא קונים. אז זה לקח 3 שנים עד שמצאתי את הקונה הראשון, ועשיתי איתה את האגדה הראשונה, ומאז זה רק הזמנות. כבר מצאו אותי בקיצור. מדהים, כי זה בעצם מחזיר את את המתכונת המסורתית של אספן או פטרון שמזמין אומנות. אבל זה באמת מוזר שזה נשאר בגדר הזה בימינו ולא... גם אצל הגויים זה היה אותו דבר. את ראית את שם עברת, לא? בטח, ברור. כן. זאת אומרת, רק המלאכים, הרוזנים האלה, היו מסוגלים לקחת צוות של אנשים ולהעסיק אותם במשך כמה שנים בשביל ספר. נכון. וזה ראינו את זה באגדות, ראינו את זה בכתבי יד יהודים גם, בהחלט. כן. אוקיי, עוד שאלות? חרגנו מהזמן, אבל אני חושבת שזה היה שווה כל רגע, זה באמת היה מדהים ומרשים. נשמח לעקוב, יש לנו עכשיו אשת קשר, את אביה, שגם תכתוב את זה עבודה, אז נוכל ככה גם להיות מעורבים עוד. אבל כל אינפורמציה, אביה, כל דבר שיקרה, אנחנו נשמח לשמוע. ואנחנו... אני חושבת שצריך רק לעודד, כן, לפתח את האתר, וכן לפרסם, כי מה שאנחנו מרגישים, אני חושבת, לאורך כל הקורסים שלנו, כמה חסר וכמה לא יודעים. בשיא הרצינות, מי שיוכל לעשות מזה פרנסה, זאת אומרת, אפשר למכור פרסים, ואפשר בזה, בזה, אבל אני באופן אישי לא... כנראה שלא נותנים 2 כישרונות. אחד מספיק, בהחלט מרשים. מצוין. אז באמת תודה רבה. ואנחנו נהיה בקשר, אני מקווה. נכון. תודה לכם. תודה על הזמן שקדשת לנו. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה רבה.